אבל אני רוצה ללכת על הקטע של האחדות, כי אני רוצה לחדד את האחדות. אני אלך עכשיו מכיוון אחר, אוקיי? מכיוון אחר, בוא ניקח את זה ליותר פשוט. נגיד בן אדם רוצה משהו, והוא מתלבט אם לעשות את זה, נגיד לדוגמה, הוא הולך לחנות, הוא רואה שלושה צבעי חולצה. בסדר? ואז הוא מתלבט, לקנות את זה, את זה או את זה. מתלבט, הוא אומר, מה אני אעשה? לבש את זה, לבש את זה. בוא נגיד בעל אבא, מה נבחר? נבחר את החולצה הזאת, את החולצה הזאת. יש לנו פה בעצם דוגמה של אחדות ונפרדות. מה הכוונה? למה הוא מתלבט? כי הוא חושב שזה יותר טוב מזה וזה יותר טוב מזה, והוא לא יודע להחליט מה יותר טוב ומה רע. אבל אם הוא נגיד היה עיוור צבעים, אז הוא לא בכלל לא היה יודע שיש פה שלוש חולצות, מבחינתו זו הייתה חולצה אחת, אותה לובש אותה. לו יצויר ששלוש החולצות האלה היו באותו צבע, האם היה לו התלבטות איזה חולצה ללבוש? לא. עכשיו, תסתכלו שיש פה פרספקטיבה של אחדות ונפרדות. עכשיו, השאלה, בוא נלך לקטן. בן אדם יש לו עכשיו התלבטות איזה חולצה ללבוש, הוא מסתבך, מה אני אבש? אבש את זה, אבש את זה, אשים את האיפור הזה או את האיפור הזה, נסדר את השיער ככה או ככה, לא משנה. איך חוזרים בשנייה אחת לאחדות? על ידי שמנסים להתבונן על המהות של הדבר, על ידי ששואלים, רגע, זה באמת משנה? מה האמת? זה באמת נפרד? או שזה באמת אחד? זה באמת חשוב? או זה באמת לא חשוב? עכשיו, ברור שזה חשוב, כי אני רוצה ככה וככה, כן, אבל למה זה חשוב? למה חשוב לך לראות טוב? כי את רוצה שיאהבו אותך, אבל אם אני רוצה שיאהבו אותי, זה בכלל צריך לבוא מתוכי. אז אם זה צריך לבוא מתוכי, אז במילה זה לא משנה איך אני נראית. זאת אומרת, רגע, זאת אומרת שתהליך של התבוננות החזיר אותנו לתוך האחדות. עכשיו, הדבר הזה נכון לגבי כל הדברים הנפרדים בעולם, לגבי כל רצון ורצון. נגיד שאתה רוצה ככה או ככה, אם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים, למה אני רוצה...